דור שלישי לכיסאות פלסטיק עם המשענות, שער שש. אבי אמר לי שבת אחת בין כל זה יש שלך, שער שש. המקומות לא מסומנים, אחד סומך על השני בשער שש. והצופה שמהצד לא הבין מה מיוחד בשער שש, לא בשער שש. מכאן הדשא נראה תמיד הכי ירוק, מכאן הניצחון מרגיש הכי מתוק. ואם אתה רוצה לצאת 3 שעות